בוקר טוב ושבוע טוב. סיימנו את פסח וחזרנו לשגרה מבורכת, לפחות בשבילי. ברוכים הבאים לערוץ הוידאו החדש שלי. מדי שבוע אני אפתיע אתכם כל יום ביום אחר. מומלץ לעקוב, תחצו פשוט בפרופיל שלי על עקוב. תוכלו לעקוב לקבל בהתראות את הפוסטים שלי. כל פעם יהיה משהו אחר, פעם מסר, פעם טיפ, משהו חדש מהעסק. כל דבר, הגלגלים, אתם מכירים אותי, מי שמכיר אותי, שאני כל פעם חושבת ורוקמת דברים חדשים, אז מבטיחה לשתף אתכם בהם. והיום, בווידאו הזה, אני מעניקה לכם עד 6 בערב, כל מי שרושם, אני רוצה, לקבל סוס מוטיבציה, שאני אשלח לכם פשוט סוס מוטיבציה לשבוע חדש, מלא מוטיבציה. זה יכול מאוד מאוד לעזור לכם ככה לקדם ולעלות על הסוס. פשוט דמיינו שאתם עולים על הסוס. כל מי שאני אלחץ, אני אסמן לייק על אני שאני רוצה או אני רוצה, אז תדעו שפשוט שלחתי לו. שיהיה יום מקסים ושבוע נהדר. רינה רונן, פשוט להיות.